פולארד שמשתחרר מחר מהכלא אחרי 30 שנה, מי שעומד בראש השדולה כאן בכנסת, חבר הכנסת נחמן שי, המחנה הציוני, שלום לך. שלום וברכה, אורי היה, אורי אריאל והשרה שקד היו שותפים שלי יחד בהובלת, הם הכניסו אותי לביזנס הזה. טוב, הם הפכו להיות שרים ואתה לצערך נשארת חבר כנסת. אנחנו, זה גורלנו, זה גורלנו, אנחנו מקבלים אותו באהבה, בסדר. זהו, ואנחנו שמחים מאוד, כמובן, וגם עצובים. אני שאלתי את אורי אריאל, אני אשאל אותך, תכף תגיד לי למה עצובים, שמחים, זה ברור, אבל אם מבחינת מדינת ישראל משאירים את השחרור הזה בפרופיל נמוך, והשאלה היא גם למה. קודם כל, ראש הממשלה לא סומך כל כך על ההתבטאויות של השרים שלו, זה עשוי להביא אותו לכל מיני מקומות שהוא לא רוצה להיות בהם בדיוק עכשיו, כשאנחנו בונים את אהבתנו, את יחסינו המחודשים עם ארצות הברית. ברור שפולארד מייצג פרק רע ביחסים ועניין שרוצים כולם לשכוח, לכן הוא מעדיף שהדבר הזה יעבור ללא שום התבטאויות, וירגיז הרבה אנשים באמריקה, אורית, שעד היום מתנגדים לשחרור של פולארד. זה לא משהו שמתקבל בקהילת המודיעין האמריקאית כמובן מאליו. הוא פגע עמוק בתוך בליבה של היחסים המודיעיניים בין ישראל לארצות הברית, אנחנו חיים 30 שנה לאחור, הוציא מה שהוציא משם, מסר אמנם למדינה ידידה, זה לא מעניין אותם שום דבר, הוא בגד בהם, והם לא רוצים לראות אותו בחוץ. אבל זה מעניין, חלק מהמאבק היה בפרופיל מאוד גבוה כאן בישראל, כולל אותה אמירה אגב של אורי אריאל, שעכשיו אני נזכרת שכשאובמה הגיע לארץ והוא עמד בין מקבלי הפנים, אז הוא אמר לו, תשחרר את פולארד. הוא לחש לו שם על אוזנו, שזה היה מאוד לא מקובל. לא בהתאם לפרוטוקול. את מבינה למה ראש הממשלה לא רוצה... למרות שאורי אריאל אמר לי קודם שהוא לא קיבל הנחיה כזאת לא לדבר, ואין בקשה... אבל הוא לא ידבר, אני מבטיח לך. אין בקשה רשמית, אבל יכול שגם עברו מסרים מצד הממשלה האמריקני, שמוטב לישראל לשמור על פרופיל נמוך. יכול להיות שבין, תראה, אני מניח שראש הממשלה העלה את הנושא של פולארד, הוא העלה אותו בכל הביקורים שלו בארצות הברית, ואמר לנשיא, תראה, אנחנו יודעים שהוא משתחרר, תודה רבה לך וכדומה, הייתי שמח אם הוא ינתן לו לצאת מארצות הברית, כי פולארד בארצות הברית הוא צרה לא קטנה. כלומר, כלפי העניין עצמו, להחזיק אותו בארצות הברית עכשיו, לדאוג לו באיזשהו אופן, לשמור על ביטחונו. מה אנחנו צריכים את זה? עדיף שיבוא לארץ, יקנה לעצמו, יקבל איזושהי דירה, ויחיה פה את חייו עד 120. כן. אז לכן, אני מניח שזה נשמר בשיח סודי או בין ישראל לבין ארצות הברית, הנטייה להוציא אותו משם. ויכול להיות שאובמה יתרקח, אתה יודע, עכשיו שבאמת... לא, אתה יודע, יכלו לעשות לו קבלת פנים נגיד בשגרירות, יכלו להביא דגלי ישראל ביציאה מהכלא. לא, אף ישראלי רשמי לא יהיה שם. לא יהיה שם. אף אחד לא... כי מה? למה? כי זה החלטה? א', ריגול זה מקצוע מלוכלך. אף אחד לא לוקח אחריות על מרגלים. הפסטיבל היה כל עוד הוא הניב איזה שהם תשואות פוליטיות. נכון. ברגע שהוא משתחרר, אז כבר לא צריך... נכון, וגם תראי יהדות ארצות הברית, שאנחנו מאוד דואגים וחרדים לה וכו'. בשבילם, נכון, הם כבר מוכנים לקבל אותו, אבל עדיין זה פצע. זה פצע. הם לא חשבו ולא רצו לראות יהודי אמריקאי שנכנס לממשל. זה המקומות שקשה להיכנס להם. לממשל האמריקאי, פה הוא נכנס למודיעין של הצי ובגד. והם לא רוצים לראות מקרה כזה מקבל חשיפה וכאילו הופך להיות למודל, אתם רואים, אי אפשר לסמוך עליהם. זה המון, זה גוונים מאוד מעניינים שיחסים בין ישראל לארצות הברית ויהדות ארצות הברית. טוב, כרגע הוא לא רשאי לצאת מגבולות ארצות הברית, יש למשל, מגבלות על השחרור שלו. אינטרנט לא יהיה לו. כן, יש שורה של מגבלות על השחרור שלו. אתה מפרק את השדולה? מפרקים את השדולה? לא, אני ממש לא. כי אני רוצה שאנחנו נלך ביחד למאבק על הורדת התנאים המקבילים, לתת לו לצאת מארצות הברית. הוא רוצה? אני מניח שהוא רוצה. הוא אזרח ישראלי. בסדר, קיבל אזרחות ישראלי. זה היה גם כן. תראה, אם הוא יגיד אני לא רוצה... זה היה אקט מאוד סמלי שמדינת ישראל העניקה לו אזרחות, אבל... חשוב מאוד, אבל אם הוא יגיד אני לא רוצה, אז זה בסדר גמור. אבל אני חושב... לא, אבל כאילו, כל המאבק הזה, ובסוף לא שאלו אותו אם הוא רוצה? לא דיברו איתו בשנים האחרונות. ישראלים רשמיים לא דיברו. עם אשתו שמדברת איתו, הם עבד למען... אבל הם לקחו את זה על עצמם, השדולה, עם אפילה שעשתה עבודה נפלאה. הם יודעים יותר, הם לא אומרים יותר, גם הם שותפים לרצון להפחית ולהוריד את הפרופיל.
נראה, אם הוא יגיד, אני לא רוצה, אני רוצה לגור בניו יורק, שזה מקום נחמד מאוד, אז הוא יכול לגור בניו יורק, אבל אז נרגיש שאנחנו משוחררים מהמחויבות כלפיו. טוב, עכשיו נדבר קצת על השוויון בנטל, ונצרף אלינו לשיחה את חבר הכנסת אליעזר מוזס מיהדות התורה. שלום לך. שלום רב לך. ולפני שנתחיל לדבר לגופו של עניין, ירון יעדכן אותנו על מה שקורה ממש היום כאן בכנסת. עבר התקציב, ועדת החוץ והביטחון של הכנסת לא מתמהמת, ועוברת לפרוע את השטר לחברי הכנסת החרדים. נכון, על פי ההתחייבות, על פי אותו מכתב התחייבות שראש הממשלה ואנשי הקואליציה כתבו בעצם לסיעות החרדיות, אלא שיש בעיה, חבר הכנסת יואב קיש, אני מזכיר לך, מיוזמי המחאה למען חוק השוויון בנטל, במידה רבה זה גם מה שהביא לבולטות הציבורית שהכניסה אותו לכנסת בפריימריז בליכוד, הוא מודיע היום שהוא בעצם מתנגד למתווה שאמור לעלות להצבעה בוועדת החוץ והביטחון. יושב ראש הקואליציה צחי הנגבי לא לוקח יותר מדי סיכונים, הוא יחליף אותו בהצבעה על החוק. הוא מתנגד לכמה דברים, הוא מציע דבר ראשון שתקופת ההסתגלות תימשך עוד שנתיים עד 2019, ושיראו עלייה במספר החרדים הלוחמים, ושיהיה 85% של התייצבות בבקום, כל מיני קריטריונים שהוא מציב, הוא רוצה לעצב את החוק מחדש, הוא אומר שאפשר לעשות את זה ואפשר להכניס את התיקונים, החרדים כמובן מתנגדים, אבל לא זו בלבד שהוא לא יצביע על החוק כחבר בוועדה הזו, אלא שגם יודח כסנקציה של יושב ראש הקואליציה מרשות ועדת המשנה לכוח האדם, זה בעקבות הדברים הללו. צריך לומר שההתנגדות... לחלוטין? לחלוטין, כנראה בשלב הזה לפחות מה שאני מבין, אבל צריך לומר שההתנגדות הזו של חבר הכנסת קיש היא מאוד מאוד מוזרה, כי רק לפני יומיים בכנס כאן בכנסת, שאנחנו שידרנו חלקים ממנו, הוא אמר, שימי לב אורית, את הדברים הבאים. שהמגזר החרדי ורשב מקבלים על עצמם חוק של שילוב וגיוס. זה תהליך. ומי שחושב שזה זבנג וגמרנו אז הוא טועה, והוא יכניס את מדינת ישראל לסחרור שאנחנו נמנע ממנו. וחבל לי שאנחנו רואים כותרות ביטול חוק הגיוס. זה קשקוש. מי שרוצה להיות פופוליסט ולשים כותרות בעיתון שיעשה את זה. המציאות קצת התחלפה, ויש כאלה שטוענים ש... מה קרה מה-17 בחודש הזה היה לא מזמן? קרה דבר מאוד מאוד ברור, יש לחצים עצומים על יואב קיש, גם מצד אנשי יש עתיד, אבל גם מצד אנשים אחרים, הליכודניקים החדשים וכל מיני גורמים פוליטיים, שאומרים לו, מה הבעיה? חבל, פשוט אפשר להחליף אותך, בוא תשמיע קול, הוא יודע שזה לא ייפול עליו, במליאה הוא יהיה מחויב להצביע, וגם אם לא סביר להניח שהסיעות הערביות לא יצביעו על חוק הגיוס, לא ייקחו בזה חלק, וכך בא לציון גואל, גם הוא לא בעצם הפר את ההבטחה שלשמה הוא נכנס לכנסת, וגם אפשר בעצם להרוויח על זה עוד איזשהו עון פוליטי. בקיצור, אתם שלכם חברי ועדת חוץ וביטחון של הכנסת, אתם לא, אתה נראה לי ממש רגוע, אני מוכרחה לומר. ברוך השם, כן. בהחלט. אתה לא פוחד שבזמן שאתה פה יצביעו? אני יודע שהסכמים חייבים לכבד, יש לנו הסכם קואליציוני, על סמך זה קמה הממשלה הזאת, הממשלה עומדת על 61. זה לא מה שאמרת לי בפעם הקודמת שהיית כאן באולפן. מה? מאוד דאגת. לא שמחת עליהם. אז הייתי מאוד, אז מאוד דאגתי, אבל מכיוון שקרה משהו לפני שבוע, ובוא אני אזכיר לך, שכאשר צחי הנגבי ישב בשבוע שעברת הקואליציה, הוא אומר לי ככה בתום לב, אני אביא רק את חוק הגיוס רק לקריאה ראשונה, קריאה שנייה ושלישית, נשאיר לך ככה, אמרתי, מה באמת? בהסכם קואליציוני כתוב, ואנחנו סוחרים, דיים ומולכים, יודעים איך עושים הסכם, גם מכירים את הטעויות הקטנות, שהסכם הגיוס יהיה תוך 5 חודשים, מתוך מחשבה שהתקציב בא אחרי 6 חודשים. לא צריכים לקשור בד בבד ממש כל כך, אבל צריכים להבין את הפרינציפ שזה עובד. ואז הוא אומר, אז טוב, אז מה אתה רוצה? אז נלך לבחירות, הוא אומר. אז נבהלת. ממש כן, נבהלתי. אני רק הודעתי למזכיר מועצת גדולי התורה, שידע, זה מיד הוא שלח לי מכתב, לשאלתך, אורו לי גדולי התורה להביא את חוק הגיוס לפני התקציב. אז בוא נראה באמת מה אמרת לנו כאן לפני התקציב, בשבוע שעבר. התקציב לא יאושר על ידינו, אלא אם כן חוק הגיוס יעבור בקריאה ראשונה, שנייה ושלישית, ולא כפי שאומרים, מספרים כאן, שרק נעביר את חוק הגיוס בקריאה ראשונה, ושנייה שלישית יהיה אחרי התקציב. אנחנו עומדים על כך, הסכמים חייבים לכבד. בסוף כן. מה יצא? לא, מה יצא? אמרת, קריאה התפ... ראשונה, שנייה ושלישית. רגע, ושלישי. אבל אל תשכחי שהיה דבר ללא תקדים, שראש הממשלה הריץ את מזכיר הממשלה למועצת גדולי התורה, שהתכנסה במיוחד לנושא הזה, והם החליטו, טכנית, אין שום דרך
אין דרך להביא את חוק הגיוס, וצריכים גם באמת דיון ציבורי כמו היום, שיתחיל קצת הסתה וקצת שלא יהיה כל כך רדום. אז אתה בעצם אומר ללא האולטימטום הזה, לא היינו מקבלים מכתב ההתחייבות. בדיוק, ואז גם מכתב מראש הממשלה. שבגלל שגם אנחנו תרמנו משהו למאמץ המלחמתי. בהחלט שכן, אבל אני רוצה לומר לך, שצריכים להבין, אני פשוט, זה מרגיז אותי מאוד, הציבור לא מבין מה אנחנו רוצים. מה כתוב שם? ב-2017 בחוק, אם לא היו 5,300 חיילים מהציבור החרדי, אז כל האלפים האחרים יהיו פליליים. מה זה רישום פלילי? אתה לא יכול להתקבל לעבודה, אז מה דואגים כל כך אנשי עתיד, וכל אלה דואגים לציבור החרדי שישתלבו בעבודה, בשוק העבודה, איך נשתלב? על ידי רישומים פליליים? אם לא יהיו 5,300, יש על שר הביטחון, ואם יהיו 5,000 בלבד ולא 5,300, אז אני אשאל את חבר הכנסת נחמן שי, אולי מה שאומר פה חבר הכנסת מוזס, זה בעצם הגיוני לחלוטין, כאילו החוק, כמו שהוא עבר בקדנציה הקודמת, הוא לא היה חוק טוב, היו בו גם חלקים, בוא נקרא לזה ככה, פופוליסטים, ועכשיו עושים את התיקון, ההכרחי. כל תיקון רק מראה את המצב. בתיקון הזה דוחים, קודם כל, את יישום החוק, בעוד איזה חלק של החוק הזה דוחים? את מה? את יעדי הגיוס? את חובת הגיוס דוחים, משאירים את כל הפרצות כדי שאפשר יהיה לאפשר ליותר אנשים לא לשרת בצהל. זה הרעיון הבסיסי. יותר מזה. יש שלושה פגמים מרכזיים. הדבר השני, וזה אירוע הצוות המשפטי של הוועדה, אני נתלה פה על עניין גבוה. דבר שני, משום מה, נתנו לידי שר הביטחון את כל הסמכויות. הוא יקבע את ממדי הגיוס, הוא יחליט אם הגיוס אפשרי, הוא יוכל לדחות וכדומה. את לא עושה את זה. יש במשטר דמוקרטי גוף שקוראים לו כנסת, וזה האחריות של הכנסת. לפני שהכנסת תזרוק את זה בדיעבד לגבעה של בית המשפט, אני מעדיף שהכנסת תקבע מהם העקרונות שעל פיהם יידחה היישום שלו בעוד 3 שנים או בעוד 6 שנים. אולי צריך להפעיל את העיקרון הזה, נגיד, גם לתת סמכויות כאלה גם לשר האוצר, והוא יחליט למי לתת... כן, למי לתת... מצוין. כלומר, שזה יהיה גמיש, אם שקרה. אני אבוא אליו, הוא ישתכנע שכדאי להפחית לי פחות, נכון, אז הוא יגבה ממני פחות, ממך אולי יגבה יותר, קלטת, אני לא יודעת. ההפך, קלטת את הרעיון הבסיסי, קלטת הרעיון הבסיסי, ולכן אנחנו לא מעוניינים לתת לפרצה הזאת להתרחב. לא, זה גם עומד בניגוד לפסקי הדין של בית המשפט העליון. לכן זה לא יעבור כמו שזה. והדבר האחרון שם זה התשטוש הזה בין שירות לאומי אזרחי ושירות לאומי ביטחוני וכן הלאה, כשהאזרחי לא יכול ליהנות מאותן הקלות כמו הביטחוני. אני רק הייתי רוצה לומר ששר הביטחון, שהוא המוסמך בכל נושא הצבא, אנחנו דורשים, ולא משנה אם זה יעלון או מי יהיה מישהו אחר, שהוא יעץ שיקבע מה צריך הצבא. מי אומר שב-2017 יצטרכו 5,300 חיילים? אולי יצטרכו 8,300? תגיד, למה אתה מסע ומתן לזה כמה חיילים צריך לא עושים עם חילונים? למה עושים אותם רק עם בחורי שבועות? זה תשאלו את אנשי יש עתיד שהם חיברו לי את החוק הקודם. אני אמרתי, אני אחזור ואומר. הם חיברו לי את החוק הזה. תכף נדבר באמת מה היה בחוק הקודם. הם הביאו לי את 5,300 הצהרה הזאת. איך נראה השינוי? אבל קודם אנחנו רוצים להתעדכן על מה שקרה בתל אביב לפני פחות משעה. על קו הטלפון מצטרף אלינו עכשיו אלי בין, מנכ״ל מד"א, שלום לך. שלום. מה אתה יכול לומר לנו על האירוע שאנחנו כבר יודעים שיש בו הרוג אחד ושני פצועים? אכן, אנחנו למעשה כבר בסיכומו של האירוע, אנחנו כבר החלנו אותו מבחינת פינוי פצועים. כפי שדיווחתם, מדובר בכ4 נפגעים, אחד מהם הוא המחבל, שהוא פצוע קל. פצוע אחד נוסף שהוא נפצע באורח אנוש ונעשו עליו ניסיונות החייאה כאן במקום, לצערנו הרב קבענו את אותו לפני זמן קצר. עוד פצוע אחד קשה שטופל גם כן על ידי פרמדיקים של מד"א, איבד המון דם עם דקירות רבות בפלג גוף עליון, כבר נמצא בבית החולים איכילוב בתל אביב. עוד פצוע בינוני גם כן, טופל על ידי הפרמדיקים של מד"א וגם כן נמצא בבית חולים איכילוב בתל אביב. כאמור, מדובר בכ3 נפגעים, אחד מהם הרוג,
ועוד מחבל אחד מפגע שהוא פצוע קל. הפיגוע עצמו היה בתוך הבניין, אתה אומר שאחד הפצועים, או אולי אפילו כולם היו, נפגעו מכמה וכמה דקירות, זאת אומרת שלא היו אנשים בסביבה, ועד שהגיעו אנשים שפגעו במחבל והפסיקו את המסע. אני לא יודע לומר בוודאות היכן בדיוק אנשים נפגעו, איפה התחילה הפגיעה. מכל מקום, את הפצועים שאנחנו טיפלנו ופינינו אותם, כשאנחנו הגענו לזירה, ואני הגעתי בין הראשונים ממש, יחד עם הכוחות הראשונים שהגיעו לכאן, אנחנו זיהינו זירה למעשה שהיא זירה רב-זירתית. היא נמצאת ומתפרסת למספר קומות. מי שמכיר את בניין פנורמה בתל אביב, הוא בניין ענק, הוא בניין שמתפרס להרבה קומות, הרבה קומות מסחר, הרבה קומות של מפעלים ועסקים קטנים, ולמעשה הוא בניין בין 5 או 6 קומות, ואנחנו מצאנו פצועים כמעט בכל קומה. את המפגע מצאנו גם כן בקומה שבה היה פצוע אחד שהוגדר כקשה, ואנחנו, זה כאמור הדיווח שאנחנו יכולים לתת את התא. אלי בין, תודה רבה לך על הדברים. תודה לכם. זהו, אז האירוע הזה נגמר עם תוצאות מאוד קשות, צריך לומר, בתל אביב, אחרי תקופה יחסית של רגיעה בישראל. בשטחים יש לנו כל הזמן אירועים. חבר הכנסת אחמד שי, יש לך עוד פרטים על העניין הזה? לא, אני רק אומר, אתה טריוויאלי ביותר. זה לא גל, זה תופעה שתימשך ותלך לאורך זמן עד שנוכל לא רק לדכא את זה מבחינה מבצעית, מודיעינית, נעשה את זה, אלא עד שנטפל בשורשים. זה לא יעזור. למרות שאנחנו עוד לא יודעים פרטים על המחבל הזה, הוא נתפס בחיים, אנחנו לא יודעים מי ומה, אבל התופעה יש לה. ולא יעזור גם, יש הקרנה הדדית בין אירועים כמו פריז וכן הלאה לטרור הזה, למרות שאני קצה שזה הבדלים ביניהם, אבל לא אכנס לעניין. זה גם האירועים בפריז יכולים לעודד פוטנציאל של טרור בקרב האוכלוסייה הערבית בשטחים, וגם בתוך ישראל. הפתרון שתצטרפו לקואליציה. מי? מחנה הציוני. זה יעזור לבלום את הטרור? יש לכם פתרונות שם. יש לנו פתרונות. אם ראש הממשלה יהיה מוכן לאמץ אותם, אז הוא לא יצטרך לחכות הרבה, ואנחנו נקפוץ לספינה הזאת. אבל אני שמעתי קודם... יש מסע ומתן? לא, אני אומר, אם הוא יביא באמת שינוי בקווי היסוד של הממשלה, בהסכמים על הקואליציונים, אולי גם בהרכב הממשלה... יגמרו את השוויון בנטל, ואז הוא יכול לצרף אתכם. לא, כל יום יהיה משהו אחר. שוויון בנטל, אז... לא, יגמרו, יעשו מה שאתם רוצים. הם לא הצביעו, הם לא הצביעו עם עתיד על השוויון בנטל. אני יודעת. הם לא הצביעו. אבל היום נצביע נגד. הוודא, אתם באופוזיציה, אבל אחרי זה אתם יכולים כבר להיכנס. הבנתי. אחרי התקציב, אחרי השוויון בנטל, אחרי שיגמר כל שגמרנו אחרי שחיבינו את גזרות לפיד בתקציב, את הלפיד בתקציב, עכשיו נשאר את חוק הגיוס, ובאמת זה מחזיר את המצב לקדמותו, זה המצב שבבסיסו יהדות התורה הייתה שותפה קואליציונית. מגיעים לגן עדן. כמו המפאיניקים. היינו עובדים עם המפאיניקים נהדר. גבוהינו למפאי, זה משהו. טוב, רגע, אנחנו נחזור רגע... עוד מימי בן גוריון. אנחנו צריכים לסיים את הדיון הזה, אז נמצא ירון, אתה הכנת ככה איזשהו... מקבץ קצר של נקודות שמתאר מה היה קודם ומה יהיה עכשיו. כן, נעשה בריף מאוד קצר, כי באמת נזרקים המון מספרים לאוויר, ויש גם איזה סוג של חוסר הבנה בין שני החוקים, החוק של יש עתיד לעומת החוק החדש. אז בואו נראה קודם את החוק של הקואליציה הקודמת, קואליציית לפיד נתניהו. אנחנו מדברים על תקופת הקבע שחלה ביוני 2017. אם יש עמידה ביעדים, ניתן להמשיך בהמשך דחיית השירות. אם אין עמידה ביעדים, בעצם מתבטל ההסדר של דחיית השירות, ושר הביטחון יכול לדחות את השירות עד גיל 21 בלבד. זה הגיל המקסימלי. החל מגיל 21, כך נקבע בוועדת שקד ואושר בקריאה שנייה ושלישית בכנסת, רק 1,800 מתמידים יכולים לקבל דחייה. על יתר האברכים חלה חובת גיוס. זה בחוק הקודם של יש עתיד. בחוק החדש שמובילים עכשיו וצריכים להצביע עליו היום בוועדת החוץ והביטחון, בעצם יש שתי תקופות הסתגלות. התקופה הראשונה, נבקש לראות את זה עכשיו, זה הנוסחה של הקואליציה הנוכחית. בתקופה הראשונה, תקופת הסתגלות נמשכת עד שנת 2020, כלומר, מאריכים אותה, וזה לא
נגמר שם, יש תקופת הסתגלות שנייה עד שנת 2023. זה כמעט עד בוא המשיח. נכון, ולכת תדעי מה יהיה עד אז. יש עמידה ביעדים, נמשך ההסדר בעצם שהופעל בתקופת ההסתגלות הראשונה. לא עומדים ביעדים, דחיית גיוס עד גיל 21, והנה מה שמוזס אמר לך קודם, הסמכות עוברת בעצם לשר הביטחון, שמחליט על פי שיקול דעתו ושיקול דעת הממשלה, אם בעצם צריך להפעיל את הסנקציה או לא, הווה אומר, עיקור הסנקציה הפלילית מן השורש. כן, מנחם. בדיוק. יפה, הבנו את העניין, שינוי. והרבה זמן, הרבה זמן, שמשהו כבר יקרה, ההיסטוריה היהודית מלמדת שבסוף קורה משהו. קורה, זה נכנס, זה יוצא, זה עולה. זה עבד 60 שנה, זה יהיה עוד 6 שנים. הפריץ והכל. חז וחלילה. זה ההסדר של אהוד ברק. ועוד לפני בג"ץ, צריך לומר, ואתמול היועצת המשפטית של הוועדה, מירי פרנקל שור, בעצם הזהירה בלי לכתוב את הדברים בצורה ברורה, שההסדר הנוכחי, לטענתה, לא יעבור. אבל היועצת המשפטית לממשלה היה שותף למשוח ולראות, כי ההסדר הזה כנראה לא נותן פתרון לביטול חוק טל. צריך לזכור את הבסיס. בג"ץ פסל את חוק טל. שאלה אם החוק הזה נותן מענה, לא בטוח. וגם היועץ המשפטי של משרד הביטחון, וגם היועץ המשפטי לממשלה, נתנו את ידם לחוק החדש. אני לא אומר... מנחם, מה הציבור חושב? בואו נעבור בקצרה על... לגבי השינויים בחוק השוויון, מעט החוק גיוס רוב גדול, 60% מהציבור, ואנחנו מדברים כאן על הציבור היהודי במדינת ישראל, 60% מתנגדים לעומת 35% שתומכים. כך שיש התנגדות גדולה לשינוי הנוכחי. כן, בואו נדבר רגע על הנקודה שדיבר, זה כמעט ברור, אגב, זה משהו שהציבור החילוני בישראל, ושאלת, אגב, רק את הציבור היהודי, נכון? פה זו שאלה שהנתונים זה של הציבור היהודי. עכשיו, לגבי הרחבת הקואליציה, ושאלתי קודם את חבר הכנסת נחמן שי, בעניין הזה, האם הציבור בעד הרחבת הקואליציה? הציבור נגד, 45% נגד לעומת 35% בעד. זאת אומרת, זה לא נגד גורף וגם לא בעד גורף. זה לא בדיוק מה שחושבים הישראלים שיעשה את השינוי במדינה, בתקציב, בחוקים, הרחבת הקואליציה. כן, ולגופו של עניין, הציבור חושב שהיא תורחב? האם זה יתבצע או לא יתבצע? אז גם, אם רוב האנשים אומרים לנו שהם נגד, הם גם מעריכים שזה לא יקרה, זה הולך בהתאמה, ואנחנו רואים ש-48% אומרים, היא לא תורחב הקואליציה אחרי התקציב, 23% חושבים שכן. וכמו שאמרנו בתחילת המשדר, נזכיר, ראש הממשלה בעצמו אתמול אומר לשרים, בשלב הנוכחי אין סיכוי להתכנות, אין התכנות בעצם להרחבת הקואליציה. כן, עכשיו ככה לסיכום כל הדברים שדיברנו עליהם עכשיו, ובעיקר כל מה שקשור לתקציב, בדקת שורה של אישים, ראשי סיעות, בכירים בכנסת, כל אחד, איזה הערכה הוא קיבל על... גיליון ציונים בסוף הפרויקט, בסוף הקורס של תקציב המדינה, ואנחנו רואים שמי שמקבל את הציון הגבוה ביותר, או נתחיל דווקא מהנמוך ביותר. הגבוה ביותר מבחינה זאת שהוא הגרוע ביותר. יצחק הרצוג, יושב ראש האופוזיציה, ואתם דיברתם פה בשידור על כמה הסתייגויות המחנה הציוני העלה, קיבל 17% בלבד שאומרים הוא תפקד טוב מבחינתנו בכל מה שקשור לתקציב, לעומת 42% שאומרים התפקוד שלו לגבי התקציב היה גרוע, כפי שאנחנו מבינים את זה. יש עתיד או יאיר לפיד מקבל 23% שאומרים שהוא טוב לעומת 29% שאומרים שהוא גרוע, ומכאן ואילך זה רק עולה. ראש הממשלה נתניהו עם 33% שנותנים לו ציון טוב לעומת 36% ציון גרוע. משה כחלון, שר האוצר, מקבל ציון לא רע, הייתי אומר, ביחס לתקציב, 33% טוב לעומת 21% גרוע, יותר לכיוון החיובי, ומי שמקבל את הציון הגבוה ביותר זה יושב ראש ועדת הכספים, משה גפני, שמקבל 39% אומרים, התפקוד שלו בכל העניין היה טוב, לעומת 19% בלבד שאומרים שהוא היה גרוע. מוזס, אתה נראה מבסוט. מה זה מבסוט? מה זאת אומרת מבסוט? הוא יושב ראש הוועדה, הוא מופיע הרבה. אבל אתה תסכים איתי שלפי כל הפרמטרים הוא יושב ראש טוב. אני חושב שהוא יושב ראש טוב של ועדת הכספים. הוא גם מצוין. מול בלילה הוא עבר טראומה. אתה גם מסכים עם מה שהציבור חושב על הרצוג, שהוא תפקד גרוע? אני חושב שהרצוג לא השקיע את כל מאמציו פה. הוא הטיל את זה על חברים בולטים בסיעה כמו אראל מרגלית ואחרים. הוא לא נכנס לעובי הקורה. הוא שוב הלך לישון? לא, הוא לא הלך לישון, הוא עובד קשה, עובד קשה מאוד, הוא בילה איתנו כמובן כל הלילה, ובהחלטות הטקטיות על מה מצביעים כך ועל מה מצביעים אחרת, ושמח מאוד על המערב ששמח. אבל אורית, הנתונים האלה עושים עוול להרצוג, צריך לומר. הוא לא דמות כלכלית, הוא לא דמות כלכלית. המסר שלו יותר בתחום המדיני-ביטחוני היום וכדומה, הוא לא דמות כלכלית, הוא לא מיועד להיות שר האוצר בממשלתנו. אם היו לוקחים את טרכטנברג או את אפילו את שלי וכן הלאה, הם יותר חיות כלכליות מאשר הרצוג. ופרלמנטריות, וגם פרלמנטריות. גם פרלמנטריות, כן, נכון.
והרצוג גם מסתכל קדימה, אם אני הייתי במקומו, הייתי חושב על איזושהי קואליציה הוא רוצה להקים ביום מן הימים, לכן העמדות שלנו הן יותר מתונות, אנחנו לא מתביישים בזה. אז הוא צריך להיכנס לממשלת נתניהו? הוא לא ממהר להיכנס לממשלת נתניהו, אמרתי את זה קודם. אם הוא שואל אותך, מה אתה אומר לו? הייתי אומר לו, תיכנס בתנאים הבאים, שינוי בקווי היסוד, שינוי בהסכמים הקואליציוניים, ותיפרד מבנט, איילת שקד וחברי. לא, אני לא חושב שהוא יכול להיפרד מציפי לבני, ואני לא חושב שצריך להיפרד מציפי לבני. היא תרמה את תרומתה, והיא עדיין חברה פעילה בסיעה. אני לא יודע מה יקרה בעוד שנתיים שלוש, זה עמדות פתיחה, מה שאמרת עכשיו, אבל זה לא עמדות הסיום, אם תיכנסו לקואליציה. אם ביבי לא יהיה מוכן לזה... תוך כמה זמן אתם נכנסים? אני לא חושב שזה הולך לקרות בקרוב מאוד. אבל אתם מקליטים, עכשיו יש לכם שיטה. אתם מקליטים וזורקים את זה לאוויר, אז אני צריך להיזהר עכשיו. ובהפרשים של יומיים. גם אתה מעדיף אותם על פני בנט, אם אתה צריך לבחור בין השניים? לא, אני מסכים שאפשר להסתדר עם שניהם. איך? אני לא יודע בדיוק, כי הם צריכים לקבל את תיק החינוך והמשפטים והחקלאות או חשבון בנט, הם צריכים להספיק תיקים, והוא גם צריך להבין את דוניה של איזה לפחות 15-18 מנדטים, אחרת הוא לא... אנחנו לא נמצאים. גם 15-18 חודשים. תיקים לחלוקה יש לנתניהו, הוא מחזיק בידיו מספיק תיקים. יש לו רק ארבעה, הוא צריך לפחות עוד... בכדי לרצות את כולם. זה לא יהיה על חשבון, תקבלו. לבטל את חוק סגני השרים, שיכולו להעלות את סגני השרים. חברי הכנסת... אבל בואו נראה כבר את הממשלה המאוחדת הזאת והמיוחדת. כן, מוזס ושי, חברי הכנסת. תודה רבה לשניכם.